Thank you.
כך הרבה חלומות ותקוות, כל כך הרבה מחשבות בראשי, לפעמים אני עולה תקווה על העתיד, ולפעמים ההווה משקיע אותי. כל כך הרבה כבר קרה, אך עדיין יש הרבה שלא. לפעמים אני ממהר כי האורח קונאתי, ולפעמים הדבר היחיד שמעיד אותי זה רק עוצר רוחי. מה שחשוב, מה שאני חייב לעשות, כן, מה שחשוב, מה שאני חייב לעשות, זה לקבל את פלא מתנת החיים ולתת אותו בחזרה לנותן. ולתת אותו בחזרה לנותן.